ובכן, זו יודעת דובר צה"ל, מי שכולנו מכירים את האות הזה הנשמע עכשיו. מדובר באזעקת אמת עקב התקפת טילים על ישראל. על כל תושבי ישראל לחבוש מיד את המסכות ולהסתגר בחדר האטום. לאחר כניסת המשפחה לחדר יש לאטום את המפתן בסמרטוט אותו ואת שקוף סביב, להדביק בסרט הדבקה ולהמשיך ולהאזין לנו. מדובר בהזעקת אמת עקב התקפת טילים על ישראל. זו פגיעה של טיל פטריוט בטיל סקה שנורה לעבר אזור גוש דן, אזור תל אביב. פגיעה ישירה, אתם רואים את השברים. איך שקמנו, שנייה לא לקחתי, שתי ילדים קמו עם האמא, אז איך שקמנו, באנו לפה לראות מה קורה, ללכת לנגיסת יש העטפות, ופתאום הבית שלי הכל נפל. בשעה שהטיל נפל, אני הייתי בבית, שמענו צפירה. ישר קמנו כזה, לא נלחצנו, לא האמנו שדווקא ייפול פה. קמנו, ואחותי הייתה עוד יושנת בחדר, אבא שלי אמר לכו תעירו אותה. אני אמרתי לאבא שלי, עזוב אותי, אני הולך לישון, אני עייף. איך שאני בא להרים את השמיכה, כל הקיר נפל. מקום פגיעת הטיל. בור נפער, וענני אשן עולים מתוכו. בהתחלה חשבו שזה כימי, לא קונבנציונלי, אבל לקחנו את הסיכון הכי גבוה שיש, אז שמנו מסכות עלינו וחיכינו להתפתחויות. מערך החירום פעל כמכונה משומנת. טיל אחר פוגע במפעל גדול. כוחות כיבוי בגיבוי אנשי הג"א ומשטרה חשים למקום. השמיים אדומים מגובה להבות. לו היה הטיל סוטה ולו במאה מטרים, היה פוגע בשכונת מגורים. אני חושב שזה נס גדול שהרה פה, שלא נפגעו מחלי הדלק, ומחבי האש של חולון חסמו חסימה שלא תעבור לצד המסוכן יותר. בפעם האחרונה, תל אביב הופצצה מן האוויר במלחמת השחרור. אמש, תל אביב מופצצת שוב במלחמת המפרץ. כאשר דפי ההיסטוריה נכתבים בעצם השעות והימים האלה, כל סיכום של שבוע אחד הוא שרירותי. ואף על פי כן מסתיים שבוע שדומה שהכל השתנה בו. תל אביב מופצצת, ממש בערב הזה, ממשלת ישראל מאמצת מדיניות הבלגה. היחסים עם ארצות הברית ואירופה מקבלים תפנית חיובית שלא זכורה כמוה. חיילים אמריקנים מוצבים בישראל ומשתתפים בהגנתה מול הטילים, המסכה והצפירות העולות והיורדות. אפשר לפתוח את החדרים, לצאת מהם, להישאר בבקשה בבתים יחד עם ערכות המגן ולהתנהג כרגיל, לאכול, לשתות, המלצנו קודם לשתות, לצפות בטלוויזיה.